ילד שמח, כתבה ריקי זקן. אני זוכר, אני לא שוכח, שבדרך כלל אני ילד שמח. זה נכון, לפעמים אני מתווכח ואחר כך שוכח. גם אני לפעמים סלח. אני זוכר, אני לא שוכח, בדרך כלל אני ילד שמח. זה נכון, לפעמים אני בורח, חוזר ואז שוכח. גם אני לפעמים סולח. בדרך כלל אני ילד שמח.